נדבר בהמשך? אני בדיוק צודקת פה, כן. הפעם הגעתי להגיד תודה למובילי הדרך, נהגות ונהגי האוטובוס. כמו אילן ממודיעין שחזר מ-320 ימי מילואים, הישר להורדת נוסעים בתחנות ולאיסוף ילדיו מהמסגרות. תודה לגילה מבאר שבע שמסיעה בכל שנה כ-62,000 אנשים מכל המינים, מכל הגילים. כ-63,000. צודקת. מובילה חברתית כמוני. תנו כבוד גם למדי, שגם בזכותו נחסכות בכל יום כ-40,000 מכוניות על הכביש. אני מצדיעה גם ליוני! סליחה, שעם המון מובילי דרך הסיעה השנה כ-23 מיליון חיילים ואנשי כוחות הביטחון. אז תודה לכם כל מובילי הדרך שאתם פה בשבילנו ומסיעים כ-800 מיליון נוסעים בשנה. צודקים? אומרים תודה לנהגי האוטובוס, מובילי הדרך של ישראל.